אנחנו במפלגת העבודה, אנחנו מחזיקות בחזון של שלום, של פתרון הסכסוך ולא ניהול הסכסוך עם הפלסטינים. אנחנו חושבות שאנחנו צריכות להיפרד מהפלסטינים, להשאיר את גושי ההתיישבויות תחת ריבונות ישראלית. אנחנו חושבות שזה דברים שאתה צריך לטפל בהם מיד. אני יודעת שגם גדעון סער וגם בנט לא מסכימים עם החזון הזה. נכון. וזה בסדר. כדי שנחזור לדבר פוליטיקה של חזון, צריך לסיים את ימי נתניהו. Émilie Moati, shalom. Shalom. Merci d'être venue à notre studio à Tel Aviv. C'est moi. Vous êtes la numéro 3 sur la liste du Parti travailliste pour les élections de la 24e Knesset qui auront lieu le 23 mars prochain. Vous êtes une experte en communication, activiste politique et sociale depuis de longues années. Vous avez grandi à Netanya dans une famille de Olim venus de Tunisie. Vous avez passé quelques années à Paris où vous avez travaillé entre autres pour le Festival du cinéma israélien. Et donc, vous parlez aussi le français. Ma première question, Émilie, comment êtes-vous arrivée au Parti travailliste? J'avais 15 ans, comme Yitzhak Rabin a été assassiné. Et chez nous, on était une famille likoudnique, très likoudnique. Et je me souviens que j'étais un peu choquée par le meurtre. Oui. Et aussi par le fait que à la fin du jour, la paix et l'espoir et tout ce qu'on voulait, même comme likoudnik, pour Israël, a terminé. Mais bien sûr, ça m'a pris du temps de comprendre ça veut dire quoi être socialiste et ça veut dire quoi être dans le parti travailliste. Mais les premières élections que je pouvais voter, c'était 99. J'ai voté pour Ehud Barak. Parti travailliste, donc. Oui, et ça, c'était ma première voix, ma première élection. Quand vous voyez aujourd'hui le Parti travailliste qui est légèrement en-dessus du seuil d'éligibilité entre 6 et 7 mandats dans les sondages, le Parti travailliste qui a été donc le parti de David Ben Gurion, de Golda Meir, de Shimon Peres, de Yitzhak Rabin, le parti qui est un des partis fondateurs de l'État d'Israël, ça vous attriste pas un peu? D'abord, bien sûr, mais j'oublie jamais deux choses. Première chose, il y a 2 mois, on était moins que 2 mandats à cause d'Amir Peretz et Itzik Shmouli. Il a trahi le Parti travailliste? On a eu beaucoup d'espoir pour Amir Peretz. Il était un vrai homme de gauche et homme de paix. Il était grand socialiste. Et si après tout ça, lui, il pouvait partir avec Netanyahou, ça nous un peu cassé le corps. הוא שבר לי את הלב. הוא שבר לי את הלב. כן, למפלגה. Est-ce que quand même, lorsqu'on voit que le Parti travailliste, et si on voit la gauche israélienne aujourd'hui, ça représente une petite partie de l'électorat israélien. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'il n'y a plus de place pour des partis de gauche en Israël? Écoute, regarde, il y a 15 ans, comme Arik Sharon créé Kadima, plus. Mais après les élections 2006, Netanyahou et la droite israélienne étaient avec 12 mandats à l'opposition. OK? Ouais. Mais là-bas, à l'époque, il y avait Gidon Sa'ar, il y avait bien sûr Netanyahou, qui a toujours cru. C'était une petite période dans l'histoire. Et à la fin, les gens vont revenir à la maison. Et nous aussi, on pense que comme tu parles la vérité, et comme tu es fier à tes values, mes valeurs, les gens arrivaient et te voir et à la fin vont voter pour toi. Alors, je ne sais pas si pour les prochaines élections, dans moins de 2 semaines, on va réussir plus que 6-7 mandats, Alvaï, Bezrat Hashem. Mais je suis sûre qu'après les prochaines élections, on va être plus et plus et plus. Parce qu'à la fin du jour, il y en a droite et gauche en Israël. Même les partis, comme on appelle centre, à la fin du jour, c'est gauche. Ouais. Il a peur de dire qu'ils sont gauche. On parle de Yair Lapid. Parce que, oui, Lapid, Avoda et Meretz, on est tous pour two-state solution. Les partis travaillistes, bien sûr, elle est aussi socialiste. Ouais. Et
Yair Lapid, il est plus Afrada דת ומדינה, comment on dit en français? La séparation entre l'État et la religion. Alors, je ne vois pas pourquoi Yair Lapid et Ilan Gilon ne peuvent pas être dans le même parti. Alors, on va parler du programme du Parti travailliste pour ces élections, mais apparemment, je suis obligé de vous poser une question importante. Merav Michaeli a déclaré à plusieurs reprises, donc la chef du Parti travailliste, qu'elle fera partie d'un gouvernement du changement. Bravo. C'est-à-dire un gouvernement sans Benyamin Netanyahou. Ça veut dire que le Parti travailliste est prêt aujourd'hui à faire alliance avec peut-être Naftali Bennett ou Gideon Sa'ar pour empêcher Benyamin Netanyahou d'être une nouvelle fois Premier ministre? Écoute, c'est très facile. Au moment que Netanyahou arrivait aux politiques, il y avait droite, il y avait gauche. Il n'y avait pas bien et mauvais. Il n'y avait pas fidèle et infidèle. OK? Et Netanyahou, il nous amenait tous dans une délégitimation, mais grave. Et beaucoup de gens de la gauche israélienne ont peur de... S'identifier. Merci beaucoup. Avec nous. Et ça, c'est très grave. Parce qu'il faut retourner parler politique des human beings, politique des idéologies. Pas politique de haine, pas politique de peur. Et si on veut parler à ça, il faut quitter Netanyahou, qu'il va chez lui à la maison. Mais ça veut dire quoi? Ça veut dire que même s'associer à des personnes qui ont des idéologies différentes de vous? Oui, yes. Mais c'est clair. Moi. Écoute, d'abord, ça ne va pas être une coalition de rêves. D'accord. Il faut être sûr, parce qu'en vrai, Gideon Sa'ar, il est beaucoup plus droit de Netanyahou. Aussi, il est plus courageux de Netanyahou. Et Naftali Bennett est la même chose. Mais ce sont des êtres humains que tu peux parler avec, que tu n'as pas peur de faire des choses. Je pense que même Gideon Sa'ar, même Naftali Bennett, et bien sûr, Merav Michaeli et Yair Lapid, c'est des gens qui s'inquiètent pour l'État d'Israël. Il y a quelque chose de très, très profond qu'ils attachent à cet endroit. אם אנחנו נדבר שפה של אכפתיות, אז אתה רואה שבסופו של דבר כל האנשים האלה, לכל האנשים האלה יש את אותם תקוות כלפי המקום הזה. אז אולי החזון שונה, משום שאנחנו במפלגת העבודה, אנחנו מחזיקות בחזון של שלום, בחזון של פתרון הסכסוך ולא ניהול הסכסוך עם הפלסטינים. אנחנו חושבות שאנחנו צריכות להיפרד מהפלסטינים, להמשיך את גדר הביטחון שהתחיל לבנות אריק שרון, להגיע לסידורי ביטחון בדרום הר חברון, להשאיר את גושי ההתיישבויות תחת ריבונות ישראלית. אנחנו חושבות שזה דברים שאתה צריך לטפל בהם מיד. אני יודעת שגם גדעון סער וגם בנט לא מסכימים עם החזון הזה, וזה בסדר. אתם יכולים לשבת ביחד בכל מקרה? כדי שנחזור לדבר פוליטיקה של חזון, צריך לסיים את ימי נתניהו. זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות. אני רוצה עוד שאלה על מפלגת העבודה. בבקשה. Vous estimez qu'il existe encore des points communs entre le parti travailliste de l'époque de Yitzhak Rabin ou de Shimon Peres et celui de Merav Michaeli? Bien sûr, bien sûr. Ça, c'est une campagne de Netanyahou et son équipe. Il n'y a pas grande différence entre Yitzhak Rabin et Merav Michaeli. אם אתה מסתכל על הערכים, הם מדברים על אותם ערכים. Notre génération, on a pris beaucoup, on n'a pas grandi dans l'armée. En plus, on a grandi après l'assassinat de Yitzhak Rabin. Ça nous beaucoup impressionné. Ça a formé notre façon de penser. Alors, on parle de langues différentes. Mais, basically, à la base, on garde la même vision pour l'État d'Israël. Et c'est ça ce qui est important. Et vous arrivez à vivre personnellement en paix avec le fait que le numéro 7 de votre parti a eu des déclarations blessantes contre les familles des soldats israéliens? Je pense que d'abord, les gens changent. D'accord. Et dans la Likoud, par exemple, tu sais, Yuval Steinitz arrivait de Shalom Achshav. Il était un grand combat de Shalom Achshav comme il était jeune. Alors, le Likoud adore, avec il y a des raisons, que les gens de la gauche arrivaient chez eux. Alors, nous aussi, il nous faut accepter les gens qui arrivaient un peu loin de chez nous. En plus, je peux te dire quelque chose. Les Arabes en Israël qui ne sont pas chez eux
הם לא מרגישים בבית, הם לא מרגישים שישראל היא הבית שלהם, הם מרגישים שהממשלה מפלה אותם עם חוק הלאום. הפתרון שלנו זה לחשוב מה אפשר לעשות כדי לתת להם להרגיש בבית, ולא לבעוט להם בראש, ולהגיד שהם אנשים איומים. כי אני חושבת שאם יש אזרחים בישראל, גם יהודים וגם ערבים, וגם עולים חדשים אגב, שלא מצליחים להרגיש בבית בישראל, העניין הוא עלינו, על ההנהגה. ההנהגה צריכה לגרום לזה שאנשים ירגישו בבית ולא הפוך. אני רואה הרבה מקרים למשל, שאנשים כותבים בפייסבוק שהם לא יכולים לחיות כאן יותר, והם עוזבים את הארץ. אתה מכיר את זה? ברור. ואז יש מלא אנשים שאומרים, כן, לכו, לא צריך אתכם וזה. ולי כאילו זה קצת מכווץ את הלב, כי אתה אומר לעצמך, שקצת נכשלנו, שיש אנשים טובים שלא מצליחים להחזיק פה חיים. אתם הרמתם עכשיו תרומות של 10 מיליון שקל למשפחות נזקקות, שזה יפה ונהדר וכל הכבוד. אבל במדינה נורמלית, התרומות האלה אמורים ללכת לאקסטרות, ולא למזון, לא לאוכל שאנשים אוכלים. ואני חושבת שממשלות הימין לא מספיק מכבידות ראש בעניין של עוני. עוני הוא סכנת מוות. Okay. וההפך מעוני זה צדק. כשיש צדק, אין עוני. ולשם אנחנו צריכות לשאוף. Alors on va parler justement du programme du Parti travailliste, parce que justement le côté économique et social, c'est un des côtés très importants du Parti travailliste. Mais avant de parler de ça, je voudrais juste un petit mot sur le corona et la lutte contre le corona. Quelle note donneriez-vous à Benjamin Netanyahu et au gouvernement pour sa lutte contre le corona? תשמע, זה נורא פשוט. קודם כל, אני נותנת ציון 100 לקופות חולים. באמת, אני חושבת שכשמגיעות משלחות מהעולם, נכון, לוקחים אותם ליד ושם, לכותל, וזה, צריך לקחת אותם לקופות חולים. הרעיון הזה שכל אדם במדינה, לא חשוב כמה כסף יש לו, לא חשוב היכן הוא נולד ולאיזה משפחה הוא נולד, יכול להיכנס לסניף קופת חולים ולקבל טיפול רפואי הולם, זה רעיון ישראלי מהפכני, ואת זה אנחנו צריכות לחגוג. ואני חושבת שכשמכל העולם מתקשרים לנתניהו, מתקשרים בעיקר בגלל הסיבה הזאת. מעבר לזה, תשמע, השנה של הקורונה היא שנה מאוד חריגה, לא רק לישראל. לכולם. לכולם. ולכן, אם יש לי משהו טוב להגיד על נתניהו, זה שלא הכל עליו. זאת אומרת, הוא באמת התמודד עם תקופה שהיא בלתי אפשרית, בתוך ממשלה שהיא בלתי אפשרית, וזה דווקא כן ביקורת, גם על ביבי נתניהו וגם על בני גנץ, שאתה יודע, הייתה לנו תחושה, שבמקום לטפל בנושאים הכאוטיים, טיפלו בכל מיני סידורים קואליציוניים ועניינים פוליטיים שלא קשורים לקורונה. אבל באמת, הציון של נתניהו בקורונה הוא סביר, לא הכל עליו. La crise du corona, c'est aussi la crise économique, déficit budgétaire qui n'a jamais été aussi élevé. Le Parti travailliste et Merav Michali parle d'augmenter encore plus ce déficit pour venir en aide justement aux plus vulnérables et accorder, par exemple, des allocations chômage aux indépendants. C'est une des choses que vous voulez faire lorsque vous serez au gouvernement. C'est pas une petite preuve d'insouciance, c'est-à-dire comment on peut penser augmenter encore plus ce déficit qui est déjà énorme? מאוד פשוט. בכל העולם, אם תסתכל, אני חושבת שגם בצרפת, אבל בגרמניה למשל, כל תקופת הקורונה הייתה תקופה שבה אזרחים פשוטים, גם אם הם עצמאים וגם אם הם שכירים, לא התמודדו עם המערכות. המערכות המשיכו לשלם למקומות העבודה שלהם, ומקומות העבודה שילמו להם. זאת אומרת, יחסי העובד מעביד נשמרו. הפנסיות לא נפגעו, הזכויות שלהם לא נפגעו. וזה יצר מצב שאנשים, גם אלה שהיו בחל"ת, היה להם אינטרס לחזור מחל"ת, כי הם אף פעם לא, הם לא יצאו מהמערכת, נשמרו יחסי עובד מעביד. כאן היה המון בלגן, גם בגלל התפיסה הכלכלית של הממשלה, שהיא תפיסה כזאת, שזה מדבר בעיקר על החופש שלך למות מרעב, והחופש שלך להגיע למצב שבו אף אחד לא דואג לך, וכולם מתנערים ממך. זה מה שקורה היום, את חושבת? כן, כן. תשמע, האנשים שנכנסו לקורונה, גם ככה בעוני, הגיעו לחרפת רעב. אנחנו רואים את זה, תשמע, אנחנו רואים מה קורה בעמותות המזון לקראת פסח, אנחנו רואים מה היה כאן בראש השנה. אנשים הגיעו לחרפה בגלל זה. שכבת הביניים נאלצה לחזר אחרי רשות המיסים ולמלא תפסים ולקוות שיחזרו אליהם, והאתר נופל כי פותחים את זה ביום אחד וכולם נכנסים. זה ניהול לא נכון של המשבר הכלכלי. הדבר אולי היחיד הטוב שנתניהו עשה מהבחינה הזאת, זה המענקים למשפחות. אבל זה לא היה צריך להיות חד פעמי.
זה היה צריך להיות סיסטמטי לכולם כל חודש. יש משפחות שה-750 שקל האלה לילד, זה השאלה אם לקנות תרופות או לקנות לחם. כן. ואנחנו לא צריכים להגיע למצב כזה. בהסתכלות שלנו כסוציאליסטים, נגיד סוציאל דמוקרטיות, התפיסה שלנו היא שיצר האדם טוב מנעוריו. כלומר, אדם נולד טוב. מה שגורם לו להיות אגרסיבי, מה שגורם לו לא לקבל את האחר, זה בעיקר הקשיים שהמציאות מרעימה עליהם. וברגע שאדם חי חיים של בחירה, וחיים שבהם הוא קם בבוקר ושואל את עצמו, מה אני יכול לעשות, למה אני מסוגל, ולא רק מה אני צריך לעשות כדי לשרוד את החיים האלה בצורה נורמלית, אדם כזה הוא יכול להיות אדם תורם יותר. אני לא מדברת על עושר, אני לא מדברת על יחטות ועל מכוניות פאר, אני מדברת על חיים בכבוד. נורמלים. זה הופך אותך לאדם יצרן יותר, אתה עובד יותר, אתה משלם יותר מיסים, כולם מרוויחים מזה, כן. באמת, כאילו נכון. זה כל כך הגיוני. סליחה, אני יכולה לדבר על זה עד מחר אם אתה רוצה. לא, אני רוצה שנדבר קצת על הנושא שהוא יקר לנו, זה le sujet de l'Aliyah et de la Klita des Olim de France. Ma première question d'abord, est-ce que vous pensez que l'État d'Israël fait suffisamment pour faire venir les Olim en général et les Olim de France en particulier? כן ולא. כן, מבחינה דקלרטיבית, כולם רוצים שיגיעו לכאן כמה שיותר אנשים שיכולים לעלות לישראל מכורח חוק השבות. לא, כי כשהם מגיעים לכאן, בסופו של דבר הם עוברים לידיים פרטיות. בסופו של דבר, לתחושתי, המדינה מפקירה אותם ולא עוזרת להם מספיק. סל הקליטה הוא לא מספיק, לדעתי. אני חושבת שהחישוב צריך להיות חישוב כולל, חישוב אקטוארי כולל של היכולות הסתכרות של העולה. למשל, אם אתה עולה לארץ ואתה רופא, ויש לך עכשיו כדי להשיג את הרישיון, אתה צריך תקופה של 2-3, עד שאתה מצליח להתאקלם. 2-3 האלה, המדינה אמורה לדאוג לך. אני אסביר לך למה זה נכון, לא רק כלפי הרופא, אלא גם כלפי המדינה. המדינה מרוויחה רופא מצוין ומתפקד, שלמד במוסדות טובים. ברגע שהמדינה לא תיתן לו את הגרייס הזה, הוא יעשה דברים אחרים, הוא יאלץ, אתה יודע, לעבוד בכל מיני עבודות שהן לא מתאימות לו, לכרוע תחת הנטל, למה צריך את זה? יש מוחות מצוינים שמגיעים מצרפת, אם אנחנו מדברים, אבל לא רק זה, גם אדם שהגיע מעבודת כפיים, למשל, למה לא לעזור לו? למה לא להגדיל את סל הקליטה לאנשים כאלה, שאין להם יכולות הסתכרויות גדולות בעתיד, שהם לא רופאים, אבל הם באו לכאן והם אנשים פשוטים וטובים שבאו מתוך אהבת מולדת. למה לא לעזור להם? למה לא להקל עליהם את הכניסה לארץ? זה כישלון שלנו. כי כשאדם מגיע לכאן, הוא לא מגיע מטעמים כלכליים. כאילו אף אחד לא מגיע לישראל ואומר, גם ככה זה קשה. גם ככה התנאים המיידיים בארץ יותר קשים מפריז. ופתאום דברים שהיו מובנים מאליהם בחיים הקודמים שלהם, פתאום מקבלים נופח בלתי אפשרי. לכן אנחנו צריכים להקל על האנשים האלה ולדאוג שבשנה הראשונה, בשנתיים הראשונות, לא יהיה להם עניין לשוב לצרפת. כי יהיו להם כאן תנאים טובים שהם יוכלו להיות ישראלים כמו כל אחד ואחד מאיתנו. Vous connaissez, puisque vous avez habité en France quelques années, vous connaissez bien la communauté française. Vous pensez qu'aujourd'hui, elle peut venir en Israël? Il y a la possibilité pour eux de faire cet allié? בואו. לא. אבל אנחנו נעבוד כדי שזה יקרה, תשמע. Il n'y a pas les conditions aujourd'hui. האינטרס של כל ההנהגה הישראלית היום, באמת, זה שנהיה כאן רוב, לא רק רוב דמוגרפי, אלא רוב של אנשים שאוהבים את המקום הזה. ישראל היא מדינה שנולדה להיות מדינה מגוונת, שקולטת הגירה. אתה יודע, ההורים שלי הגיעו לכאן, ההורים של בעלי הגיעו לכאן, הגיעו לכאן באמת מכל התפוצות. זה מה שהופך אותנו לכל כך מיוחדים ולכל כך שונים. מדברים הרי, הישראלי הטיפוסי. אין באמת דבר כזה. יש כל כך הרבה דרכים להיות ישראלי, והמדינה צריכה לעודד לא רק בדיבור, אלא גם במעשים עלייה. ממש ללכת ולהגיע ולתמוך ולעזור ולראות איפה יש קושי. Qu'est-ce que le Parti travailliste pense faire justement pour faire venir des Juifs de France, par exemple, et pour les aider dans leur intégration en Israël? תראה, קודם כל לחזק את הגופים הוולונטריים וגם את הגופים הפוליטיים. כל הגופים האלה שאתה יודע, זו העבודה שלהם בסופו של דבר. ואנחנו מדברים ברמה הפרקטית, אז מה שדיברתי, סל הקליטה.
ולתת לבן אדם גרייס של שנה להתאקלם, כי זה לא רק קושי כלכלי, זה גם, אתה מגיע לתרבות שלא הכרת, אתה מגיע לשפה שאתה צריך ללמוד אותה, גם אם למדת, נגיד, בתלמוד תורה או בבתי ספר יהודים, אתה עדיין, זה לא העברית שאתה שומע ברחוב, ולכן אנחנו צריכים, החברה הישראלית כמשימה לאומית, לחבק את כל מי שמגיע לכאן, לא לחבק אותו רק ברמת היופי, טוב שבאת, שלום, אלא באמת להתייחס אליהם. נושא אחרון, לפני הסוף, c'est la Cour suprême de justice qui s'est dernièrement prononcée sur les conversions du mouvement réformé et libéral et a obligé l'État d'Israël, en fait, à les reconnaître. Vous pensez vraiment que c'est du ressort de la Cour suprême de statuer sur ce genre de statut? זה נורא פשוט. במשך שנים הנושא הזה התגלגל לממשלות הימין, וממשלות הימין זרקו אותו לפח כל פעם שזה התגלגל אליהם. לא בכדי זה בסוף הגיע לבג"ץ. זאת אומרת, זה לא, אתה יודע, אני צריכה להסביר שבג"ץ זה לא איזה גוף שאתה פונה אליו מיד והוא סוגר פינה. הדברים האלה מתגלגלים בוועדות בכנסת, מתגלגלים אצל הממשלה, והם לא ממש התייחסו לזה. ואתה יודע משהו? יש לי איזושהי אמירה גם ערכית כלפי אנשים שעוברים תהליך גיור. שלא נולדו יהודים, וחשים הזדהות עמוקה עם העם היהודי, וחשים שהם רוצים להיות חלק ממנו. באיזה עולם המדינה לא מחבקת אותם, והממשלה לא מחבקת אותם, ולא משנה בסוף איזה גיור הם עוברים גיור רפורמי או קונסרבטיבי. בסופו של דבר, יש בני אדם בעולם, שנולדים במשפחות מסוימות. יש כללים, מי הוא יהודי ומי קובע את הכללים האלה? ההלכה. אוקיי, ומי אמר שדווקא הרבנים מטעם אגודה ויהדות ישראל הם הרבנים שמוסמכים לעסוק בזה? אני באמת לא מצליחה להבין. אוקיי, נולדה ג'סיקה, איפשהו בדרום קרוליינה. אוקיי, רצה הגורל והיא קיבלה החלטה מושכלת להצטרף ולהיות חלק מהעם היהודי. אוקיי? והיא עברה את כל מה שצריך לעבור, את המקווה ואת התפילה, והלכה לבית כנסת, ועשתה כל מה שצריך לעשות. למה לא לקבל אותה בזרועות פתוחות? למה לא לחבק את האנשים האלה? למה לא לראות בהם יהודים? אם הם רואים בעצמם יהודים. אני באמת לא מצליחה, אין שאלה. יש תהליך שצריך לעבור. אבל הם עוברים את התהליך הזה. לא, הם עוברים את התהליך המוגדר הזה. הסיפור הוא בסוף הגושפנקה, מי נותן לך את החותמת, אוקיי? זה הסיפור. מבחינת התהליך, מדובר באותו תהליך. הסיפור הוא בסוף מי חותם לך, וכן, רצוי, בואו. Pour terminer, Mireille Moati, vous avez une demi-minute, 30 secondes pour convaincre les auditrices et les auditeurs de Studio Kelita. אמת. כן. חברות וחברים, אני קוראת לכל אחת ואחד מכם למצוא בית של אמת במפלגת העבודה. לא רק שאני יודעת שהערכים שלנו הם הערכים שלכם ושל מה שהכרתם בבית, ערכים של חמלה, אכפתיות, שוויון ושלום. כן, שלום עם הערבים, זה חשוב. זה חשוב לנו, אני יודעת שזה חשוב גם לכם. בואו לבית של אמת, שימו אמת בקלפי, תשתחררו מכל מה ששמעתם. אנחנו אוהבות אתכם, אנחנו זקוקות לכם, ואנחנו נהיה טובות וראויות אליכם. תודה רבה. תודה, אוליביה. אמילי מואטי, תודה רבה. תודה גדולה.